שלום, שלום לכם. אנחנו פה עם עוד תוכנית של קפיצה בזמן, שבה גם היום ננוע בין העבר להווה, גם היום אנחנו נפגוש חברי או חברות כנסת מן העבר, נזכר באירועים שקרו פעם, נשלוף דברים מרגשים מהארכיון, וגם נזכר שברגעים מסוימים היה פה פעם שמח. היום בתוכנית פרשת עסק הבישה המפורסמת שהתגלגלה להתפטרות ראש הממשלה דוד בן גוריון, אסון המסוקים הנורא שהביא ליום אבל לאומי, גם נדבר על סערת התקצוב של שבת ישראלית ונציץ על התבטאויות מן העבר על השבת, וגם חנה רובין האגדית תהיה על ראש שמחתנו. בואו מתחילים. ארבעה בפברואר 1997 מתרחש האסון הגדול ביותר שידע צהל, האסון האווירי הגדול ביותר, אסון המסוקים. מסוג האירועים שכל אחד ואחת מאיתנו זוכרים בדיוק איפה הם היו ברגע שבו הם שמעו עליו. שני מסוקי הסעור של חיל האוויר שעל סיפונם 73 לוחמים ואנשי צוות אוויר בדרכם ללבנון מתנגשים ומתרסקים, איש לא שרד. המסוקים התנגשו זה בזה מעל עמק החולה בעת שהובילו לוחמים מחטיבת הנחל ומחטיבת גולני לפעילות מבצעית במוצבי צה"ל ברצועת הביטחון שבדרום לבנון, דלת ובופור. נראה ששני מסוקים התנגשו אחד בשני בלהבים או משהו כזה. אחד התפוצץ באוויר ליד יותר הלאה, והשני נפל פה בתוך הבית. זה הבית שלי, זה מה שנשאר מהבית. דקה לפני כן הוצאתי את התינוק שלי בין ארבעה חודשים לעשות לו אמבטיה. ועדת החקירה בראשות מפקד חיל האוויר לשעבר דוד עברי לא הצליחה לקבוע חד משמעית את הסיבה להתנגשות בין שני המסוקים. על פי אחת ההשערות, הטעות במיקומים של כלי הטייס התרחשה בעת שערכו בדיקה הדדית שמטרתה לוודא שקיבו את התאורות לפני החצייה לשטח האויב. מדוע זה קרה לא באמת יודעים. האירועים בשניות האחרונות לקראת ההתנגשות יישארו תעלומה, קבעה הוועדה במסקנותיה. באסון נהרגו 18 קצינים ו-55 חוגרים. בעקבות ההתרסקות הכריזה ממשלת ישראל על יום אבל לאומי. אמירם לוין, לימים מועמד לרשות מפלגת העבודה, תיאר את הדברים מהזירה מתוקף תפקידו כאלוף פיקוד צפון. ערב טוב, אנחנו נמצאים בערב נורא אחרי תאונה קשה מאוד שבה התרסקו שני מסוקים. יש פה כ-70 הרוגים ואנחנו עוסקים בפינוי הרוגים ומחפשים ניצולים. 31 בינואר 1961, ראש הממשלה דוד בן גוריון מתפטר על רקע עימותים וסכסוכים שקשורים לפרשת עסק הביש, פרשת לבון. עסק הביש הוא הכינוי שניתן בדיעבד לפעולת טרור שבוצע על ידי ישראל ב-1954 במצרים, כנגד מטרות אזרחיות, אמריקאיות ובריטיות, בהן בתי קולנוע, ספריות ומרכזי חינוך. זאת תוך ניסיון להטיל את האחריות על המצרים, במטרה לפגוע ביחסים בין מדינות המערב למצרים, מבצע שכידוע נכשל. כיעל פרשה כושלת ומביכה, ניסו הגורמים השונים, שר הביטחון דאז פנחס לבון, שעל שמו נקראה הפרשה, ראש אגף המודיעין בנימין גיבלי ואחרים, להטיל זה על זה את האשמה. האחריות נזרקה לכל עבר, וכך נולד המשפט המפורסם, מי נתן את ההוראה. כישלון המבצע עמד על סדר היום הציבורי במשך שנים רבות והביא לשורה של משברים פוליטיים. בשנת 1960 הוקמה ועדת השבעה, ועדת השרים. זאת בניגוד מוחלט לעמדתו של בן גוריון שלא הסכים לכך שוועדת פוליטיקאים תהיה זו שתחרוץ דין ודרש שקביעה כזו תעשה על ידי ועדה משפטית. ב-25 בדצמבר 1960 הגישה ועדת השבעה את מסקנותיה שבהם נקבע פה אחד של לבון נקי מאחריות. בן גוריון שלא הכיר עקרונית בסמכותה של הוועדה לא קיבל את מסקנותיה, וב-31 בינואר כאמור 1961, לאחר חודש רצוף עימותים, הוא הגיש את התפטרותו לנשיא המדינה. ההתפטרות נכנסה הלכה למעשה לתוקף שנתיים מאוחר יותר. על הפרשה הזו ובן גוריון בתוכה נמצא איתנו דרור כהנוביץ' מערוץ היוטיוב נותנים הרצאה. שלום לך דרור. שלום שלום. אז תגיד, איך יכול להיות בעצם שכל כך התעלמו מהדרישה הלכה למעשה של בן גוריון שלא להקים ועדת שרים שתחקור את העסק המביש?
תראי, הפרשה הזאת, עסק הביש, בעצם אפשר להגיד שקרה את המדינה, קרה את הממשלה, קרה את מפלגת מפאי, לשניים, למחנות, והדרישה, בעצם בן גוריון לא יכול היה להשלים עם מספר ועדות בדיקה שמונו, שבעצם ניקו את שמו של לבון, או טענו שהוא לא נתן את ההוראה של הפעלת הרשת, והרדיפה שלו אחרי לבון, שהיא גם חלק ממאבק בין דורי במפאי, לבון היה נחשב הדור הביניים, דוד בן גוריון היה נחשב דור הוותיקים, הוא כבר היה... אתה קורא לזה רדיפה של לבון, אבל זה לא היה לגיטימי לרצות שתהיה ועדה משפטית שתחקור את זה, ולא ועדה של פוליטיקאים? כן. זאת אומרת, אבל גם כשהייתה, זה התחיל מוועדה של השופט אולשן, נשיא בית המשפט העליון אולשן, והרמטכ"ל שעבר דורי. אחר כך עבר לוועדות שהיו בעצם, שהיו בהם שרים, והיו בהם עוד אנשים. הוא בעצם לא הסכים לקבל שום דבר. הוא לא הסכים לקבל שום מסקנה מלבד, צריך לפטר את לבון. וגם אחרי שלבון התפטר מהממשלה, הוא דרש מאנשי תנועת מפאי לפטר אותו, להדיח אותו מתפקיד מזכ"ל ההסתדרות. כן. היו ימים שאנשים התפטרו בעקבות עסקאות, פרשות מביכות או כאלה. כן. תגיד, מה באמת ההשפעה של הפרשה הקטסטרופלית הזאת על הפוליטיקה שלנו היום? יש השפעה? אני לא חושב שהיא משפיעה היום, היא השפיעה אז, זאת אומרת, אפשר לראות את הסדקים הראשונים בשלטון מפאי, בעקבות הרדיפה הזאת של בן גוריון, כי בן גוריון עד אז היה המנהיג הבלתי מעורר, הוא כמה פעמים פרש, שרת מילא את מקומו, אבל הוא היה המנהיג הבלתי מעורר כל הזמן. ובבחירות לכנסת הרביעית ב-1959, מפאי זכתה בהישג הכי גבוה שהיה לה אי פעם, 47 מנדטים בראשותו של בן גוריון. כן. ואחר כך ב-1961, בבחירות הבאות, בבחירות לכנסת החמישית, בעקבות התחושה בציבור שבן גוריון פה הוא כבר זקן, או שהוא כבר לא, הוא לא רלוונטי, הוא נוהג כמו דיקטטור, בין השאר, כוחה ירד ל-42 מנדטים, ובעצם נחלש. כן, עדיין מספרים גדולים מאוד במושגים של היום. רק לסיום, דעתך המלומדה, או ניחוש מושכל, מי נתן את ההוראה? אני מאמין שזה היה גיבלי. יכול להיות שלבון היה בסוד העניינים, אולי היה בהסכמה בשתיקה, אבל אני מאמין שגיבלי נתן את ההוראה. על כך מצביעות רוב העדויות. שוב, זה לא... אין מסקנה חותכת, כן. כן, טוב, כנראה ממש... הוויכוח הזה נמשך עד היום, שגיבלי נתן את ההוראה. וכנראה יישאר ככה לנצח. דרור כהנוביץ', תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך. להתראות. 1 בפברואר 2006, פינוי המאחז הבלתי חוקי בעמונה מתפתח לאימות אלים ומעורר סערה ציבורית גדולה. אור ירוק לצבא לפנות את מאחז עמונה. השופט דחה את עתירת התושבים וגם נזף. ביד אחת מבקשים סעד מבית המשפט וביד האחרת עושים דין לעצמם. כ-6,000 חיילים ושוטרים הגיעו למקום כדי לפנות את היישוב ואת מבנה הקבע שבו, לאחר שנקבע בבית המשפט כי אינם חוקיים. מולם התבצרו בבתים כ-3,000 פעילים, רובם בני נוער, שניסו ללא הצלחה למנוע את המהלך. בתום עימות אלים, בו נטלו חלק גם כמה חברי כנסת, בהם אפי איתם ואריה אלדד, נפגעו יותר מ-300 מפגינים ושוטרים, מספר רב יותר מכל הנפגעים בתוכנית ההתנתקות שבוצעה כמה חודשים קודם לכן. אופן ניהול הפינוי עורר תירומת ציבורית וטענות קשות על שימוש בכוח משטרתי מופרז. על פי הטענות, השוטרים עיקו את המפגינים בעלות ובפרסות סוסים, אלה מצידם עידו מטחי אבנים מגגות הבתים וכן לבנים ומוטות ברזל. בתום 4 שעות של מאבק בין השוטרים לפעילים הצליחו כוחות הביטחון לפנות את כל המתבצרים והרסו את הבתים.
בטוח בצדקת דרכו שיבוא למעלה. אף אחד לא יעצור אתכם. האמת שלנו חזקה מכולם. שאלת על זה את זה. שמעתי את זה המוזיקה במדינה שלנו. תוך כדי האימותים צולמו סרטונים ותמונות של שוטרים מכים נערים שיושבים על הרצפה, מתבצרים גם העידו שגם מי שביקשו לצאת ללא התנגדות או אפילו עברו במסדרון הוקו על ידי כוחות הביטחון, כולל עיתונאים, כולל צלמים. תמונה שצילם במקום צלם HP עודד בלילתי ובה נערה מנסה לחסום קבוצת שוטרים, זכתה בפרס פוליצר בקטגוריה של סיקור חדשותי. 2 בפברואר 1959, חברת הרכב אוטוקארס מחלוצות תעשיית הרכב בישראל חושפת את המכונית הסודית של ישראל שיוצרה באותם הימים. שמה בישראל יהיה סוסיטה. בספטמבר 1958 יוצרה כבר המכונית הראשונה, שנמכרה בהתחלה בשם ריג'נט 4 בשוק המקומי ובשם סברה בשוקי הייצוא, ובסוף 1959 באה לעולם הסוסיטה. ככה זה נראה. מפעל קייזר פרייזר בחיפה נחנך חגיגית על ידי ראש הממשלה מר דוד בן גוריון. בטקס שהתקיים אמר ראש הממשלה כי זוהי רק התחלה, נלמד לא רק להרכיב חלקי מכוניות אלא אף לייצר את החלקים מראשיתם ועד סופם. למרות שהייתה מכונית די בינונית, שבנויה די רע, והיא מנוע ממוצע, אולי אפילו מינוס, היא זכתה למעמד מיתולוגי בישראל. היא גם הייתה זולה יחסית למכוניות היקרות מתוצרת חוץ באותה תקופה, מה שאפשר לציבור רחב יותר לקנות מכונית. אחת האגדות שנקשרו בסוסיטה הייתה שגמלים אוהבים לאכול אותה. הגוף של הסוסיטה היה עשוי מפיבר גלאס, סיבי זכוכית, ולא ממתכת כמקובל בענף הרכב, וכך התפתח לו פולקלור, לפיו גמלים נהנים ללעוס את חלקי הפיבר גלאס של המכונית. השם סוסיטה נבחר לאחר שהחברה הכריזה על תחרות לבחירת השם למכונית הישראלית, וזכתה ליותר מ-2,000 הצעות. השם המנצח, אגב, הוצע על ידי 7 אנשים שונים, וזיקה אחד מהם ב-500 לירות. מיזם לחיזוק התרבות הישראלית שהגה שר התרבות הקודם חילי טרופר, שמוכר לכם אולי בוודאי בשם שבת ישראלית. במסגרתו נפתחו לקהל הרחב בחינם עשרות מוזיאונים ואתרי מורשת בשבת, הפך לחצי שערה ולרמז למאבקים קואליציוניים צפויים. בואו נזכר רגע איך נשמע שר התרבות הנוכחי מיקי זוהר אך לפני כמה חודשים. אני חושב ששבת ישראלית חייבת להיות מוסכמת על כולם כקונצנזוס רחב בחברה הישראלית. צריך לפעול בחוכמה ובנחישות על מנת להביא לקונצנזוס כמה שיותר רחב בקרב החברה הישראלית לאיך השבת שלנו צריכה להיראות. אז היום אנחנו נרצה לחזור בעתיד, לעתיד, לעסוק בשבת שלאורך כמעט כל ההיסטוריה של מדינת ישראל ליווה כלי פוליטי. ואנחנו נתחיל עם בגין, שדיבר באהבה די גדולה על היום הזה. שבת! מלך היה איש! הילדים סביב השולחן, שבת מלכתה, בואי קלה, בואי קלה, כל יהודי מלך, בעיר אין תנועה, אין תזוזה, אין עגלה, שקט מוחלט, גם הגויים מכבדים את השבת, בסלוניקי הנמל היה סגור, כי כל עובדיו היו יהודים. שנה לפני המהפך שהעלה את בגין לשלטון, הממשלה נפלה בגלל השבת. מפלגת פועלי אגודת ישראל, יהדות התורה של היום, הפילה את הממשלה בגלל טקס קבלת מטוסי F-15 שגלש אל תוך השבת. לא ייתכין לתת אמון בממשלה. הנה מוכנה להגיע לחילול שבת בטקס ממלכתי. הציבור שלנו רואה את זה כחמור ביותר. אם הם חושבים ש-47 דקות אינם זמן מספיק מהני. משברי השבת מול יהדות התורה נמשכו גם ב-2017, כשליצמן התפטר בעקבות מה שהוא הגדיר כיום השיפוץ הלאומי. במקרה הזה הממשלה נותרה עומדת בעינה והמשיכה לתפקד לא רע. לצערי, רכבת ישראל עשתה האחרונה את יום השבת, יום השיפוץ הלאומי.
כל השיפוצים שלהם ברכבות הם עושים בשבת שלא לצורך. עוד אחת מאוהבות השבת היא יושבת ראש מפלגת העבודה לשעבר, שהצליחה בתרגיל רטורי נחמד לזכות בתשומת לב המליאה, כשדיברה בשבחו של היום הזה, אבל הפעם מנקודת מבט סוציאליסטית. השבת היא הציווי ההיסטורי מהנאורים ביותר, אם לא הנאור ביותר, שידעה האנושות. בתקופה... ידעתי שאם אני אגיד משהו יפה על השבת, אז יסתרר שקט. בא הציווי הזה כמו יהלום, וקבע שכל אדם באשר הוא אדם, מגיע לו יום מנוחה פעם בשבוע. תכלס כולנו בעד השבת, כל אחד בדרכו, עוד דרכה. ולא נסיים בלי הנאום האיקוני של ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, שדיבר על המורכבות של עבודה בשבת כשאין ברירה, בהיותו אדם דתי, וטען שלעיתים פיקוח נפש דוחה שבת, כמו שבכתובים מופיע, וכמו שהוא הרגיש נכון בתקופת מגפת הקורונה. אתם צריכים לעבוד, תקשיבו טוב, גם קראי אתה דתי, לעבוד תקשיב. שר המשפטים, יומם ולילה, כשאני הייתי שר ביטחון עבדתי בשבת. חיללתי שבת, כי זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש. אנשים מתים. מה אתם עושים? אתם השתגעתם? איפה הם היום? והיום אנחנו נרצה לבדוק איפה נמצא חבר הכנסת לשעבר, ולשעבר יושב ראש המחנה הציוני, יואל חסון. שלום לך. אלן, שלום לך, מה שלומך? אני בסדר גמור, מה שלומך? זה מה שבאנו לבדוק, או בעצם, איפה אתה היום? לא, האמת שזה קצת מוזר, קפיצה בזמן, עשית אותי כאילו אני בין איזה... מאה לפחות, ומה... תקשיב, בפוליטיקה שלנו... מהשחור לבן בכלל. בפוליטיקה של ימינו, גם חצי שנה אחורה, זה כמו לקפוץ דרך פורטל ליקום מקביל. כן, אני יודע, אני גם, איך אני אומר פה, את רואה, אני לא יודע אם רואים, אבל מאחורה יש את התעודות שלי כחבר כנסת לשעבר, אז אני, יש לי שלוש תעודות של שלוש קדנציות, אבל זה לקח לי 11 שנים. היום זה לוקח בערך שנה, שנה וחצי. כן. אנשים מאוד יעילים היום. הכל מהיר יותר. אז איפה אתה היום האלה, באמת, כן. מר חסון? קודם כל אני חושב שבן אדם לא צריך לברוח מהחוזקות שלו, והחוזקות שלי באמת זה ענייני המדינה, ואני בענייני המדינה מבין היטב, ואני יודע איך עובדת את הממשלה והכנסת, אז אני נמצא בחברת הקבינט, זו חברה שלי בבעלותי שהקמתי לפני 10 שנים, יחד עם צח בורוביץ', והחברה הזאת נותנת שירותי לובינג, קשרי ממשל, ייצוג חברות זרות בארץ, אנחנו תודה לאל היום מהחברות המובילות בתחום, ואני מאוד, מאוד מעניין ו... מעניין ומרתק, במיוחד כן. לראות אנשים שהם טובים, מקצועיים במגזר הפרטי, שלא כל כך מבינים איך ירושלים עובדת. כן, ולא אני, כל כך מבינים איך לעבוד עם הממשלה. אני רוצה לעצור אותך שנייה ולצפות יחד איתך בקטע שאתה בוודאי זוכר. בוא נראה. נא להצביע. דרמה, מה היה שם בדיוק? אני לא זוכר האמת, אני לא הצלחתי לשמוע מה היה שם, אני לא זוכר. איזה חוק זה היה, אני ממש לא זוכר. חוק המקרקעין, שעשית שם תרגיל רציני לקואליציה, ובקריאה שנייה נפל החוק. כן, יכול להיות, אני לא זוכר את זה ספציפית, אני חייב להגיד, זה החלק מה... אז לקחנו אותך למסע נוסטלגיה, אבל בוא תספר לנו ככה באופן כללי על תרגילים מהסוג הזה, אני בטוחה ש... החיים פה במשכן הזה לימדו אותך דבר או שניים. כן, תראי, קודם כל יש כלל אחד ברור שאופוזיציה לא מפילה ממשלה. ממשלות נופלות מתוך עצמן, והן מפילות את עצמן בסוף. אבל קואליציה, אופוזיציה יכולה בהחלט לעשות כאבי ראש גדולים מאוד לקואליציה, ולגרום בעצם למצבים כמו שהראיתם, שפשוט לא הצלחתי להבין מה זה, כי גם לא היה לי וויס, אז לא כך הבנתי. אבל בעצם לגייס, להפתיע אותם,
בעצם ולהפיל להם חוק, או לא לעזור להם להפיל חוק, ומצפים שהכל עובר בקלות, ואז דווקא שהם נורא שעננים, להכניס את כולם מהחניונים, להכניס את כולם מכל מקום, ובום, להפיל ולהפתיע. להם את החוק. אז מה באמת הטיפ שלך לחברי כנסת חדשים, אופוזיציה או בכלל? קודם כל יש הבדל בין אופוזיציה לקואליציה. אם אתה קואליציה, אז מאוד קשה כחבר כנסת לבוא לידי ביטוי. אתה באמת בתוך משמעת קואליציונית, לא תמיד נותנים לך חקיקה כמו שאתה רוצה. תנסה לבחור שניים, שלושה חוקים שאתה ממש רוצה להתעכב עליהם ולקבל את התמיכה. מצד שני, יש את העניין גם של פיקוח, להיות מאוד מאוד פעיל בפיקוח על הממשלה, להיות פעיל בוועדות, לנסות ליצור שאילתות מעניינות, הצעות לסדר, לא רק חקיקה היא המהות. לגבי אופוזיציה, תהיו פשוט יצירתיים, תהיו יצירתיים, כמו שאמרתי, בדרך כלל הרוב של הקואליציה נשמר, אבל צריך להיות יצירתיים, צריך להיות יצירתיים במחאה, צריך להקשות על הקואליציה. כן, אנחנו בדיוק רואים עכשיו בתמונות דורדורנט במליאת הכנסת, זה גם חלק מהיצירתיות. כן, אבל זה דווקא דוגמה למשהו שאני מתחרט עליו במובן מסוים. למרות שזה משהו שנורא כולם זוכרים, והנה גם אתם, אבל הרעיון היה רעיון יצירתי מאוד. רצינו, היה, מבחינתנו היה סירחון פוליטי במליאה, בגלל אותה ממשלה שהייתה, כן. באותו הסכם שעשו מפלגת העבודה, וככה הבאנו לידי כן. ביטוי את העניין שההסכם הזה הוא מסריח. הרעיון הוא יצירתי מאוד, אבל אם הייתי חוזר על... אתה אומר שלא כל מה שזכיר הוא בהכרח טוב. אפרופו זכיר, מה ההמלצה שלך במזנון? אין שום דבר טוב לאכול במזנון הכנסת, חד משמעית. שום אם דבר? יש מה שאני לא מתגעגע, שום דבר. אם יש מה שאני לא מתגעגע אליו, זה מזנון הכנסת. מדובר באוכל ברמה הכי נמוכה שיכולה להיות. כן. משמין, לא טעים. כן, אבל לא יש לציין מתאים. שבמקרה שלך, בכל זאת אתה לא יצאת בידיים ריקות מהכנסת. נשתף פה את הצופים בפן פקט, שזוגתך היום היא הייתה עובדת פה בערוץ הכנסת. נכון. נכון. טס, אשתי היקרה, טס. והאמת שזה מאוד מצחיק. אני זוכר שנכנסתי לכנסת בפעם הראשונה, הייתי בחור בן 32, וקיבלתי המלצה ממישהו, הייתי אז רווג, וקיבלתי המלצה ממישהו, אל תתעסק עם אף אחד בכנסת. טוב, זה לא, טוב לא יצא מזה, עדיף שלא תעשה דברים מהסוג הזה. אבל הגורל, הגורל בהחלט בסוף חיבר אותנו. היא באה לעשות לי תחקיר, והתחקיר הזה המשיך עד היום, עם שני ילדים חמודים. The rest is history. חבר הכנסת לשעבר יואל חסון, תודה רבה לך על הדברים האלה, והצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה לך. להתראות. ועכשיו אנחנו עם פריאל פלג, ששוב הלך לארכיון ושוב חזר עם דברים שאולי לא ראיתם אף פעם. שלום פריאל. אהלן ליאת, אז באמת בזמן האחרון, במיוחד בתקופת המחאות וכל הדברים האלה, אנחנו רואים הרבה אנשי ימין, תומכי ליכוד בעיקר, שאומרים, ההתנהגות של התקשורת היא אנטי ביבי, היא עושה את זה בכוונה, ואני הסתכלתי ככה, פשפשתי בארכיון, ורציתי לבדוק איך התקשורת התייחסה למנהיגים אחרים שהוא בליכוד. בגין, שמיר, שרון. אני רק אגיד שבחיפושים שלא מצאתי דברים של יצחק שמיר מתבטא בעד או נגד התקשורת, את זה לא. אבל מה כן מצאתי? בואי נתחיל עם בגין. שמעון שיפר, כתבנו המדיני, הגיע במטוסו של ראש הממשלה. ברוך הבא. לא הספקנו לשוחח עם ראש הממשלה, כי הצוות היחיד שהורשע לצלם את ראש הממשלה היה הצוות של הליכוד, צוות התעמולה שמצטרף לראש הממשלה. כן. כן. לגמרי. אגב, אנחנו החודש הזה בינואר מציינים 20 שנה לניצחון של אריאל שרון בראשות הליכוד ב-2003, ינואר 2003, זה גם הפעם האחרונה שהוא זכה. ואחד האירועים שהיום מסמנים, כי אולי היו הסיבות להצלחה שלו, באמת מביאו שם הישג מאוד מדהים במנדטים, זה אותו אירוע של אריאל שרון בערוץ הראשון. בואו נראה את זה. המסמכים החשובים ביחס להלוואה הוצגו בפני הציבור במסיבת עיתונאים. אגב, וכאן לצערנו עלינו להפסיק את דבריו של ראש הממשלה, לקטוע את דבריו, ואנחנו מתנצלים על כך, כי לפי ההסדר עלינו לשדר את תעמולת הבחירות. אלגנטי. כן, זה, יש מי שיגידו שזה נתן לאריאל שרון את הניצחון הסוחף. וטוב, בסופו של דבר הוא גם ככה עקיבא העורך אומר לי, תמיד אל תשכח שזה גם ענייני תרבות. אז אני שלפתי צפי ריבלין, שהוא היה ליכודניק מוצר, השתתף בקמפיינים של הליכוד, מספר מה עשתה לו התקשורת מהרגע שהוא הזדהה באופן בולט ופומבי עם הליכוד.
מ-77 ביקורות התחילו להיות הפוכות. צורה מיידית. אתה רואה ממש קורלציה ברורה בין... ב-100%. מידש. אמרו, הוא מדבר מהר. הוא נמוך. רק אנשים בני תש... רק אנשים ממוצא מזרחי או דתיים באים להצגות שלו. יש לי כתבה כזאת שלמה. אני מצטערת, אני לא יכולה להסתכל על האיש הזה בלי לחשוב על הבית של פיסטוק. או איצ'ה. או איצ'ה. פריאל פלג, תודה רבה לך על הדברים האלה. Till next time. תודה, להיות נתראה. השם חנה רובינה מזכיר לנו שפעם היה כאן שמח, אבל גם קצת עצוב וגם קצת מפחיד, כי ככה זה בתיאטרון, הכל מהכל. אבל אין ספק שהתיאטרון היה כנראה נראה אחרת לגמרי אלמלא חנה רובינה, שאנחנו נזכרים בה היום, כי השבוע לפני 43 שנים היא נפטרה והלכה לעולמה, הגברת הראשונה של התיאטרון הישראלי, קלת פרס ישראל. נתחיל עם הצצה לקטע מהצגה חנה רובינה. והגיבורים הארונים נפלו בחרב האויב. הללילי. שלום לדוקטור שלי זרציון מהחוג לתיאטרון באוניברסיטת חיפה. שלום, שלום. אהלן, שלום. אז נראה לך שעולם התיאטרון היה נראה אחרת לגמרי, אלמלא חנה רובינה? היא תכלס די הקימה את הבימה, למעשה. במידה רבה כן, היא לא רק הקימה את הבימה, היא בעצם הייתה דמות של סמל לאומי למשך, אני חושבת, למעלה מ-30 שנה, היא הייתה הפנים של... הציונות בתיאטרון, של היישוב ואחר כך של מדינת ישראל בתיאטרון, הקול שלה היה קול של זיכרון של העולם היהודי האירופי הישן, של הגעגוע לעולם הזה, כן. של הבית שבשמו נלחמים על בנייה של מדינת ישראל. קשה מאוד לתאר את התיאטרון העברי והישראלי בלעדיה. כן, והתרבות בכלל. היא גם גילמה דמויות של נשים מונומנטליות. אי אפשר להגדיר את זה אחרת. בהחלט, אנחנו יכולים לחשוב על שני סוגים של תפקידים שרובינה גילמה. התפקיד הראשון שהפך אותה להיות סמל כל כך חשוב, זה התפקיד של לאלה בדיבוק, שעלה בינואר 1922 במוסקבה בעברית, בבימויו של יבגני וכטנגוב, וזה תפקיד של הבתולה לאבת חנה, שהדיבוק של אהובה נכנס בה, מחזה מאת אנסקי, והמחזה הזה... כמעט באופן מיידי הפך להיות סמל ציוני, למרות שאין בו שום דבר שעוסק בציונות, או זה בעצם סיפור גירוש דיבוק שאנסקי גיבש אותו במהלך עבודתו כאתנוגרף שאסף חומרים בעיירות תחום המושב. וחנה רובינה בעצם הפכה להיות סמל מודרני מאוד של הקול היהודי והזהות היהודית שנכנסת אל הגוף ממעמקים ובוקעת למרות הכל. ולמרות הכל הזה, זה למרות המודרנה ולמרות הניתוק מהדת ולמרות ההגירה. והיא ממש הפכה להיות ביטוי לדבר הזה ולהתחדשות העברית שנובעת מתוך זה. שהרי הבימה לא הייתה הלהקה הראשונה שהציגה את הדיבוק, אבל היא הייתה הלהקה הראשונה שהעלתה אותו בעברית. מה לדעתך חנה רובינה הייתה אומרת על התיאטרון כפי שהוא היום, על ההתפתחות של התיאטרון לאורך השנים? כפי שהוא היום, אני חושבת שהוא היה זר מדי ורחוק מדי מהעולם שלה ומהעולם שבו היא הייתה ככה, בו היא חשה בנוח. אני חושבת אבל ש...
כן, זה מעניין לראות שהזיכרון של חנה רובינה נשאר איזה זיכרון שמהדהד בגוף של שחקנים ושחקניות. אני חושבת שהשירות שהיהודים באים עשו לזיכרון של חנה רובינה הוא מרתק. כן, יכולתי להקשיב לך לנצח, אנחנו פשוט חייבים לסיים. תודה רבה לך על הדברים האלה ושיהיה לך המשך יום נעים. בשמחה רבה, ביי ביי. ואנחנו הגענו לסיומה של הקפיצה בזמן שלנו להיום. תודה שהייתם איתנו. את כל התוכניות אתם יכולים לראות בערוץ היוטיוב של ערוץ כנסת. אתם מוזמנים ומוזמנות. שיהיה לכם המשך צפייה מהנה. יום טוב, שבוע טוב, להתראות.